שנמאס לה כאן, זה מקום מוטרף וזה מסוכן. המשחק מחור לאותו ספסר, הוא קנה ומחר. שקשה להסתיר שבסוף נשלם את כל המחיר, זה הרי ברור מה שכאן קרה, הבלון התפוצץ, הבלון נקרע. נלך לים, ניקח סירה ונברח מכאן. אז בוא נמצא לנו אי שקט ונחמד, נתפוס שלווה, נעשה אהבה. היא מדברת על זה, על מה שהיה ומה יהיה, שאנחנו פה לזמן מוגבל, או כמה חבל. סירה ונברח מכאן, אז בוא